תוכנית בוויינט ביזנס. אוקיי, כפי שאתם רואים, שוב, תסכים, טוב, היום אנחנו נלמד איך לעשות טקסטורות למיינקראפט. כפי שאתם רואים, אין לי בדיוק טקסטורה, זה הרגיל של המיינקראפט. אוקיי, שנתחיל. דבר ראשון אנחנו נכנסים לאתר הזה, קוראים לו 9 מיינקראפט. אני אראה לכם פה קצת תמונות על הטקסטורה הזאת, זו טקסטורה אדירה. הנה כפי שאתם רואים. תראו איזה דלת. הנה. אם אהבתם תתנו לייק. אני אביא לכם גם את הקישור של הטקסטורה הזאת. טוב, ממשיכים. עכשיו יש לנו כמה קישורים ואנחנו לוחצים על הקישור הזה. אוקיי, לחצנו על הקישור הזה וההורדה מתחילה. הנה זה גמר להוריד. אוקיי, בבקשה. כן, זה סייע להוריד. את המסך הזה אנחנו מורידים למטה ואנחנו פותחים פה את הדאטה. יצא לי חבר. הדאטה. כמו שאתם זוכרים על התחילה הזאת. מיינקראפט. וזה. נכון, יש לנו רק 2 פה. אנחנו לוקחים אנחנו לוקחים עכברים את זה ומוסיפים את זאת לכאן. אנחנו לוחצים אם אתם חושבים שזו אותה טקסטורה, זה ממש לא אותה טקסטורה, זה פשוט על אותו שם. אוקיי, שמתי את זה כדי להתבלבל וכל זה. טוב, הנה הטקסטורה הזאת. אנחנו מורידים את המסך למטה ומתחילים את חזרה למשחק, הגדרות, חבילת טקסטורות. דווקא זה כן אותו דבר. זה לא משנה, אתם רואים שיש לי פה 2 מעלה רק 1. והנה הטקסטורה. אני שם כאן, חזרה למשחק. ככה נראה השחקן שלכם פה, אבל אתם יכולים לשים לו גם סקין כמו שלימדתי אתכם בטקסטורה הזאת. טוב, אני אראה לכם איך נראה את הדברים ונגמור להיום. טוב, זה סבלות. אוקיי, והנה כל הדברים. ככה זה ככה הבלוקים נראים. חזק, גולד, איירון, כאלה. הנה כל מיני שישים. בוא נגיד שזו טקסטורה מתקדמת. הנה חומר לעץ בעצם פליטי. הנה זה באמת עץ. לא נראה לי שזה בדיוק באמת עץ כי זה הולך קרם. תראו איזה עדין פתוח. לבדוק. נגיד שאנחנו שמים את זה בשתי בלוקים. והנה עידן מתחבר. כעידן אנחנו עוד גומרים את התוכנית. רק שנייה. עידן אנחנו גומרים את התוכנית. טוב, והנה דלת נפתחת ודלת נסגרת. הנה כעידן אני פה. הנה זה גרזנים, חרבות,
טוב, וסיימנו להיום, ביי, מקווה שנהנתם.